בוקר טוב לכולם. מי שלא מכיר אותי ואת הפעילות שלנו, שמי ארנון מעוז, ואני מנכ"ל מייסד פורטל תשתיות. אנחנו נמצאים בשנה, אנחנו כל שנה נפגשים במרץ כאן. שנה שעברה היו פה 430 איש שהגיעו. השנה נרשמו 260, לבינתיים באולם יש קרוב ל-190, מטפטפים ומחפשים חנייה עוד 30-40 איש. לאן השוק הזה הולך? כולם שואלים אותי בשבועיים האחרונים, אומרים לי, אתה עושה כנס? בשביל מה? מה, נט מיטרינג? לך תדע. חבר'ה, אני חושב שאנחנו נמצאים, בצומת. כל הצוות שלי שנמצא פה, שאני חושב שמגיע לו מחיאות כפיים סוערות לעיתונאים של תשתיות שעובדים יומם וליל, וגם לכוח החלוץ החדש, יש לנו את עיתונאית חדשה שקוראים לה קרין הבר, ויש את איתי שטרן, ויש את נתי גרנט שנזמן בתחילת הדרך. אני חושב שאנחנו נמצאים בשנה שאני קורא לה, כמו שהחפץ חיים אמר, שהעולם הזה הוא בבחינת פרוזדור על מנת להיכנס בו לטרקלין, לעולם הבא. בכל פעם שפגשתי את עודד אגמון, בכל כנס אפשרי, השיחה שלנו הסתיימה, יהיה בסדר, יגיע גריד פארטי. הנה, אנחנו נמצאים בנקודה שבה אפשר להגיד שהתעריפים שפויים, שהשחקנים שנמצאים בשוק זה שחקנים חזקים, איתנים. יש משפט שנכתב בעיתון תשתיות לפני שנה וחצי. אני מוצא שכל אינסטלטור הפך להיות אינטגרטור. אז אני לא רואה אינסטלטורים בקהל, אני רואה מקצוענים, אני רואה שוק בוגר, אני רואה שוק של חברות שיודעות להשכיל, שיודעות לעשות שכל. אנחנו נמצאים בשנת 2013, כן. נגמרה החגיגה, זה נכון. אין יותר תעריפים שקל 49, שלא לדבר על 204, שלא לדבר על שקל 20, שלא לדבר כבר מדברים על 55 עד 62. תעריפי החשמל יעלו? כן. השאלה כמה ואיך, והאם זה קשור לענף שלנו. הולכת להיות שנה לא קלה, נכון, אבל הנט מיטרינג וגם מה שהצעדים שאיתן פרנס עשה השנה וההבנה ההוליסטית, כמו שאיתן קורא לה, שאנחנו צריכים להבין שאנחנו לא רק יצרני חשמל, אלא יותר מאשר יצרני חשמל, אנחנו לוקחים מפעל, ארגון, מוסד, כלשהו, ואנחנו הופכים אותו לחכם, לאינטליגנטי, לחושב. כמה אתה צורך, כמה אתה מייצר, מה העודפים שלך, ומתחילים לעשות את הקלקולציה נכון. לא חושבים רק כמה אני מייצר, עושים קלקולציה קילוואט, פר צריכה, פר כל דבר. העידן הזה שאנחנו נמצאים בו השנה הזו, זה לא שנה קשה, זה מסדרון. ככה אני קורא לשנה הזו. שנת 2014 אני מעריך שיהיו יצרנים גדולים, יהיו יצרנים משמעותיים. אנחנו כן נראה את מה שקוראים לו כולם חזון בן גוריון מתגשם. כן נראה יצרנים אמיתיים. אני סמוך ובטוח שאנחנו הולכים לדרך טובה. השאלה היא איך הרגולציה תגיב ואיך הקדנציה החדשה והשר החדש עדיין. לא ברור מי, השר החדש, ייקח את המושכות לידיו, ואם הוא ישכיל להבין את תפקידה של רשות החשמל, וזו כבר שאלה פוליטית, לא ניכנס לכך. אני רוצה רק לומר לכם תודה רבה שבאתם, כי בשלושה שבועות האחרונים אני לא ישן טוב בלילה. כל מי שמתקשר אליי, שולח לי אס-אמסים, אני שומע על פיטורים בענף, אני שומע על מלא אנשי שיווק ומחירות שכבר מזמן הלכו הביתה. כל הטלפניות שעובדות בתשתיות השבוע אמרו לי, ארנון, 30% מהאנשים שהתקשרנו אליהם לא עובדים בחברות שרשומות בתוך הדאטאבייס. מה עושים? דברים קורים, כן, התעשייה משתנה, ואני חושב שזה שינוי טוב, היא מתבגרת, היא כבר מדברת בשפה הרבה יותר מושכלת. המילה מכסות זה מילה שכבר לא נמצאת בשום דיאלוג כמעט. מדברים על היתרים, לא אומרים יותר מכסות. הענף הזה, הוא הפך להיות אנטי שנורר, ואני חושב שזה טוב. הגענו למקום של בגרות ובשלות, השאלה היא אם הרשות והרשויות ייתנו לנו להמשיך לפעול. אני פונה לכולכם, בבקשה, אל תהיו פסימיים. יש דרך, עברנו אותה, יש עוד שנה להגיע לשלב של הגריד פארטי, להתקדם לנקודה ההיא. אנחנו נמשיך להיות כאן, תשתיות מ-2009 עד היום קיימת. אני רוצה להודות לכל נותני החסויות, הם פה פרוסים בפניכם, לכל האנשים שהולכים איתנו דרך, לארגונים שמבינים שגם אם זה לא מספיק כלכלי להשקיע בנו בתקופות כאלו, עדיין משקיעים וממשיכים בעצם לקיים את האנשים היקרים האלו שעובדים כאן יומם וליל. ובאמת, אני רוצה להגיד לכם, יש אופק. השאלה היא, באיזה רגולציה? ובשביל זה אני מזמין את עודד אגמון לדבר קצת על העתיד. בבקשה.